רוצה שתכירו בבקשה עוד משהו מדהים, שנקרא מיני ויברטורים. לא משהו גדול ומפחיד ומאיים, גם כאן שימו לב ליופי של המוצרים, בעצם עובדה שגם ברגע שאישה רואה דבר כזה, אז זה לא משהו שמאיים. רטט פנים נרתיקי, ומכאן ואילך כל מה שנשאר לעשות זה להחדיר, להוציא. להחדיר, להוציא. אם יש מישהי שאתה רוצה לרגש, מישהי שאתה רוצה לגרום לה ליהנות לחוויות אורגזמיות מטורפות, כאן קבור הכלב בצעצועים. זה מוצר של חברת פאן פקטורי, מותג עולמי. דיברנו על זה שזה תעשייה, אז פאן פקטורי בין המובילים בתחום הצעצועים לאוהבים. מה הקטע של הגומיה? הגומיה משליכה גם רטט מאוד עוצמתי בין גבעת הוונוס לדפנות הדגדגן. כן. לשפתי הדגדגן. כל החלק שבין... לשפתיים של הדגדגן. מצבים, פונקציות, תוכניות, היא גומרת מהרטט הזה כפרה, אתה רק שנה את התדר. וום, וום, וום. מרגיע אותה, מדליק אותה. פולסים, משתנים. בחורות היו דוחפות מלפפונים. מה, אתה ירקן? מה יש לך? כן, נכון?